לא מעניין. מה אתה חושב? אתה, ביום יום, מה חשוב לך? עכשיו, להצליח בלימודים? מה עוד חשוב לך? להצליח עם בחורות, לדוגמה. מה עוד חשוב? שההורים שלי לא ינשו לי את המילים. יפה. אתה יושב ושאלת לך, מה ההבדל בין יש הורים שמשגעים אותי לאין? את זה תשאל, את זה תשאל. לא שאלות, מה ההבדל בין יש מקום לאין מקום? שאלה פחות מעניין. מספיק שאלה כמרף אחד עד הסוף, אני אחווה. בדיוק. אבל עם משהו ממשי, לא כאילו זה. הבנתי. אוקיי. שאלות על הנושא הזה? יש לי. יפה, יש פה. יש לך או אין לך? יש לי גם אין. מה שאתה רוצה לכם? בסופו של דבר אין את זה. בסופו של דבר אתה נמרץ. נמרץ נדעים את החי. בוא נגיד ככה. בוא נגיד עכשיו, בוא נגיד אם אני כמה רוצה זוגיות, נכון? אני כמה אומר לעצמי, אני רוצה זוגיות, ויש גם שאלות שאני לא רוצה זוגיות. אם אני רוצה זוגיות, אני אתחתן עם ילדים, עד הסוף, כאילו, סוף אני אמות. ואם אני לא אוהב ילדים, אני אחיה, ובסוף אני אמות. נכון? נניח. אז זאת אומרת, כל דבר שאני... אבל שרק בסוף. שנייה, שנייה. כל דבר שאני עושה, בסופו של דבר... בסוף. לא, גם עכשיו, כאילו. אם זה עד הסוף, אז גם עכשיו אין לו משמעות. אני רק מייחס לו את המשמעות. לא. אם אני אומר לך שאתה משתחרר מהכלא מחר, אופציה אחת מרביצים לך כל יום, אופציה שנייה לא. יש הבדל. זה סבלתי יום וזה לא. יש הבדל. מה אתה מנסה לומר? אני מנסה לומר שאני יכול להבין, כאילו בוא נגיד בהחלטות או בצעדים שאני מנסה בחיים לכתם עד סוף, ששום דבר... אם אני כאילו... אם התפיסה שלי שבסוף אני מת... תקשיב, תקשיב. עכשיו... תקשיב, עכשיו אתה רוצה נגיד כסף, דוגמא. אתה אומר, מה זה משנה? בסוף אני אמות. מה יהיה לי או לא יהיה לי? ימות. עכשיו תקשיב. אם נגיד שודדים אותך ברחוב, אתה חושב על זה שבסוף תמות, כשאתה חושב על זה שבסוף תמות, לא אכפת לך ששודדו אותך. אתה אומר, לא, זה בכל מקרה לא שלי, קח את זה. אלא מה? שכשאתה לא חושב על הסוף, אז אתה בעצם רואה את ההבדלים. זאת אומרת, שהגעת לאחדות, במרכאות, הנה, ראיתי שזה אחד, אבל זה לא ממלא אותי, הידיעה הזאת. כי כשאני חושב על האחדות, אני באחדות, וכשאני חושב על הנפרדות, בנפרדות. אתה עדיין מפריד בין לחשוב על הסוף, לבין לחשוב על עכשיו. אם אני חושב על הסוף, בסוף אני מת, מה זה משנה? אבל אם אני חושב על היום, ברור שזה משנה. קוראים לזה אחדות ונפרדות שונים. עכשיו, אתה צריך עד הסוף לחקור את הדבר. האם באמת זה משנה לי היום? מה זה משנה לי היום? מה זאת אומרת? כי זה... באותו רגע זה גם לא משנה. אם אני מסתכל רגע על רגע, זה גם לא משנה. יפה. לא משנה כלום. אז תסתכל, אז מתי זה כן משנה? באותו שזה קורה, ברגע, רגע, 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 במנגרל הרווה, שום דבר לא משנה. בסוף גם לא משנה. משנה... שאם אני פתאום יודע... כן, עכשיו יש לי שאלה. אתה מבחינתך, זה מתאים לך הסיפור? מהצד של אותו רגע זה לא משנה, מהצד שאם אני מזדהה עם רגעים אחרים זה כן משנה, בסדר, בסדר גמור. מה הבעיה בסדר? משהו חסר לי, לא יודע. לא, משהו כאילו... סגרי לי את זה. כי אתה אולי רוצה להיות גם וגם בשני יום. אולי. שאלה, שאלה. כשאתה במקום של אם זה עכשיו, זה לא משנה. אם זה בסוף, זה לא משנה. אתה בסדר לך בנקודה הזאת? כן. אוקיי. תעצור, תעצור. כשאתה יוצא מההבנה הזאת, זה גם בסדר לך באותו מידה? לא. יפה. זאת אומרת שההבנה שעכשיו זה לא משנה, אפילו גם בסוף זה לא משנה, לא ממלאת אותך, היא לא בגודל אינסופי. היא עדיין מצומצמת. אני מבין שעכשיו זה לא משנה, אני מבין שבסוף זה לא משנה, אתה יודע, אבל בעוד שתי שניות אני אשכח את זה, אני אמשיך לה בלחץ. זאת אומרת שאתה צריך למצוא טריק, לקחת את האחדות הזאת, ולהרחיב אותה לגודל מסופי, שתמלא אותך, שיהיה רק אחדות, או רק נפרדות, או משהו. כי אם הייתה רק נפרדות, גם לא הייתה בעיה. כי לא הלכה למה להשוות. אם לא היה לך את האופציה להסתכל על הסוף, או להסתכל על עכשיו, לא היית יודע שיש אפשרות להיות באחדות. אז לא היית לא רוצה את הנפרדות. בגלל שאתה יודע שיש אופציה של שקט נפשי, לכן לא טוב לך כשאתה ברעש. כן, זה בשקט נפשי... אז אין לך בעיה בזה. גם שם אין לך בעיה.
יפה, זאת אומרת שאתה גם לא שלם עם השקט הנפשי. לכן צריך לדייק, כי אתה קודם אמרת, אין לי שום בעיה. עכשיו אמרת שזה משעמם לפעמים. אני לא רוצה שאין לי שום בעיה. לא משנה, מה שלא אמרת? שבסוף אני אמור... אז מה זה משנה? תקשיב, המשחק? אבל עדיין זה משעמם, נכון? אז היית צריך להגיד את זה קודם. בקיצור, מה הגענו? שאתה לא מרוצה מהאחדות, ולא מרוצה מהנפרדות. בנפרדות אני לא מרוצה מזה שאני לא רגוע, ובאחדות אני לא מרוצה מזה שזה משעמם לי. נכון? מה עושים? מה אתה מציע לעשות? עכשיו, מצבך היום הוא חצי טוב חצי רע. עכשיו תקשיב עד הסוף. למה חצי טוב חצי רע? בוא נסביר לך. כשאתה בנפרדות, נראה לך מזה שאתה לא רגוע כמו שאתה באחדות. אבל מצד שני אתה אומר, אבל להפך עוד לא משעמם לי. כשאתה באחדות, נראה לך מזה שמשעמם לך, אתה אומר, אבל לפחות אני רגוע. חצי טוב, חצי רע. לא, לא רע לך לגמרי באחדות, ולא רע לך לגמרי בנפרדות, לא טוב לך פה לגמרי, לא טוב לך לגמרי. עכשיו אתה צריך לקחת סיכון, לבדוק מה האמת. האם רק אחדות, רק נפרדות, ללכת עד הסוף. פעם לבדוק את זה עד הסוף, זה משנה או לא משנה, אבל עד הסוף. עד שלא יישאר לך אפילו ספק הכי קל אם זה משנה או לא משנה. אבל זה סוג של סיכון, כי יכול להיות שאני אגלה משהו מסוים שאני תמיד אשענן לי, או שתמיד אני אהיה בלחץ, או זה יכול להיות. תבין? ואם תלך עד הסוף, עד הסוף, אתה תגיע לכלום האמיתי, לא כאילו, האמיתי, המקורי, ואז אתה כבר לא, לא תבדיל בין רגוע ללא רגוע. אתה היום אומר, פה אני רגוע, פה אני לא רגוע, פה אני משתעמם, פה אני לא משתעמם. כשאתה תגיע לכלום הראשון, אתה לא תבדיל כבר בין משתעמם ללא משתעמם ורגוע ללא רגוע. זה כבר לא ישנה לך אם אתה רגוע או לא רגוע, זה כבר לא ישנה לך אם אתה משתעמם או לא משתעמם. מה תרגיש? לא? תרגיש גם, לא, תרגיש הכל, אבל במקום אחר. אתה ביום ראשון תשתעמם, ביום שני לא תשתעמם, אבל את שניהם תחווה במקום אחר. אתה אותו דבר, אותו דבר, אתה עדיין תיפגע מזה שבגדו בך, אבל אתה תחווה את זה במקום אחר. אבל זה רק כשתגיע לסוף לסוף. אבל תדעי לו בסוף, וגם שאלה לי, אז תקשיב, אדם נורמלי, כי בכל כך אתה מונח, שאם רע לו, הוא אומר, עקב אני לבד, הוא אומר רק שאם יהיה לי סוגיות, יהיה לי טוב. אני אומר רק שנייה, אם אני עכשיו רע לי, ואני בוא נגיד אני לבד, אז רגע, עקב אני יכול להתקשר לצפרים, אני יכול כאילו להכיר איזה מישהי, אבל אני יודע שזה לא יעזור, כאילו, אז אין לי את הנרב, את האנרגיה, או את הכאב, ללכת ולעשות צעדים. אני אומר, אנשים, כאילו, פועלים, חסר משהו, זה נותן להם אנרגיה, והולכים להשיג. אני כבר אכלתי אותה בזה שאפילו אם חסר לי, או כואב לי, או שאני מרגיש רע, או צריך להיות נגיד, או ברמה מאוד גבוהה כדי שאני אעשה, אני ישר כאילו מנטרל את זה כזה. אתה צריך להיות משוכנע שזה מוצא פתרון. אני נדפקתי. גם אנשים מאוד רעבים לא הולכים לאכול אבנים. כעודה שבכל מקרה זה לא יעזור. אתה מבחינתך מאוד רעב, אפילו יותר רעב מאחרים. אבל כבר הבנת שזה לא הפתרון. מה הפתרון? הפתרון, להסתכל פנימה ולא החוצה, מה שהסברתי לך פעם קודמת. במקום לשאול איך אני ממלא את הבדידות שלי, תשאל למה אני בבדידות. אתה שומע גם אתה? במקום לשאול למה יש נפרדות, תנסה להבין מה זה נפרדות. במקום לשאול איך, תשאל מה זה בכלל. תשאל פנימה. איך אני אדע? למה אני אדע? לענות לעצמי גם? אומר לי, תראה דוגמה, אני עושה עד הסוף. ויכול להיות. לשאול שאלות. ויכול להיות. שלא תהיה תשובה. נו, ואז מה, הגעתי לכלום? אז נדפקת. לא, אני מדבר על העיקרון. אם אתה בבדידות, אתה אומר, והגעת למצב כל כך נואש, שאתה אומר, גם אם אני בזוגיות אני ארגיש בודד, בשביל מה? אוקיי? פתרון אפשרי, במקום להמשיך לחפש זוגיות, תתבונן פנימה למה אני רוצה זוגיות. למה הוא לא רוצה? לא, למה אני מרגיש בודד? למה אני מרגיש בודד? במקום את האנרגיות שלך להשקיע על החיפושים איפה, איך ממלאים מים, תבדוק למה יש לי חור בדלי. תסביר. עכשיו, בוא נגיד שאם אני מרגיש תחושה של חוסר, חוסר במעבר, חוסר במעמד, חוסר במשהו,
במקום להסתכל החוץ על העולם, כאילו, שאני לא מצליח, כאילו, אני צריך כאילו לשפר בעצמי איזה משהו כדי להשיג, להסתכל את הנקודה בתוכי, את הרגשות, המחשבות, את ה... בתוך תוכי, מה חסר? ללכת עם זה... האם חסר? האם חסר? למה חסר? מאיפה חסר? איך חסר? למה חסר? כאילו, את כל המשאבים שאנשים שפעם הקדשת ב... להכיר מישהי? דוגמה. היית כל היום מתקשר אליה, כל היום חושב עליה, כל היום מתכנת הדייט, כל היום מתכנת מה יהיה אחרי, מה יהיה לפני, כל הסיפורים. את אותו אנרגיה, אני רוצה להבין למה בכלל אני מרגיש בודד. פנימה, לבדוק את זה. אתה חושב שאם אני אעשה את זה, אני אגיע לתשובה לבד? כן. ובכל מקרה, גם אין לך אלטרנטיבה נוספת. מה האלטרנטיבה שלך? אין אלטרנטיבה. נכון. שאלה אלטרנטיבה. מה אני אשאל את עצמי, כאילו, מה, למה, ואיך, ומדוע, כאילו, למה אני... מה אתה תשאל את עצמך, זה אני אגיד לך עוד מעט. את הנושא הזה הבנו? כן.